את פרופסור עופרה מייסלס, פרופסור לפסיכולוגיה התפתחותית בפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה. בין השנים 2006-2012 שימשה כדיקן הפקולטה לחינוך, ב 2012 2013 כיושב ראש המזכירות הפדגוגית במשרד החינוך. עופרה תדבר על חיפוש משמעות והתפתחות רוחנית, מבט פנומנולוגי בזירה הישראלית. אני מבין שאין מצגת. יש? אז הנה אז... ‫הרבה מעט מאוד זה, ‫אגב, מעט מעט מעט, ‫לשכיל את אותה. ‫אבל אני גם השתמשתי והצבעתי, ‫כן אני חושב שזה חשוב ‫לכן להיות פה כדי... כדי...

Um, ערב טוב לכולם, שמי עופרה מייזלס, אני פסיכולוגית ברקע שלי וההסתכלות שלי על התופעה uh, של הרוחניות העכשווית בישראל, בזירה הישראלית, בכלל בעולם, אבל אני בעיקר מכירה את הזירה הגלוקאלית, לוקאלית, לא גלוקי, ווטאבר. Um, וההסתכלות שלי היא מנקודת מבט פסיכולוגית. Um, תוך שיתופי פעולה עם הסתכלויות כמובן חברתיות, סוציולוגיות ולאורך 12 השנים האחרונות אני צופה ומשתתפת בתוך הזירה הזאת באופנים מאוד מגוונים. אז רק כדי שתהיה לי איזושהי היכרות ראשונית כזאת או אחרת עם הקהל שיושב כאן, מי כאן מגדיר את עצמו חלק מהזירה של החיפוש הרוחני בחברה הישראלית? תצביעו, תצביעו. אוקיי, יופי. כן, בדיוק, מה? אוקיי, תודה. והדבר המעניין לגבי הזירה הזאת, לפחות מנקודת מבטי, שהיא זירה מאוד נרחבת, מאוד מגוונת, ובעיקר, רוב האנשים בתוכה לא רוצים שיקראו להם בשם כזה או אחר שהם לא מסכימים שיקראו להם. כאילו, no labels, בלי כותרות. וכתוצאה מזה למשל לא דת למשל או אני לא עוסק ברוחניות זה רק תודעה או אני עוסק רק ברוחניות ואל תקראו לזה שהמטרה היא רק להרגיש יותר טוב כי זה בעיניי מסחור או כל מי שמנסה גם לעסוק בדרך הרוחנית וגם כתוצאה מזה לעשות כסף אז הוא ברור לחלוטין שהוא לא אותנטי וכן הלאה, זאת אומרת, אחד הדברים המאוד מעניינים בתוך הזירה הזאת, זה ה, כשאתה מראיין אנשים, זה מצד אחד איזושהי אה, אה, ממש התעקשות שלא יקראו להם באיזשהו שם גלובלי כללי כזה, אה, וגם אם בתקופה מסוימת הם שייכים לקבוצה מסוימת, אז בוודאי זה לא אה, זהותם בכלל, כמו נגיד זהות גבר אישה, שיש אה, כאלה שהיום כבר מתעקשים שאין להם, אבל הרוב עדיין מגדירים את עצמם כך או אחרת, אז בתוך הזירה הזאת רוב האנשים מעדיפים לא, לא להגדיר את עצמם באופן כזה, בוודאי לא כותרות שאנשים קוראים להם. והדבר השני שאפשר לראות בזירה הזאת בצורה מאוד מעניינת שעניין אותי וסקרן אותי מאוד זה התופעה שכמעט כל זירה שנכנסים אליה הולכים ומראיינים נגיד שמאנים הולכים ומראיינים אנשים שעוסקים בתקשור או מתקשרים או מתקשרות יש לומר כי רובם נשים, הולכים לזירה של אנשים שעוסקים בטקסים אלטרנטיביים כאלה או אחרים, הולכים לזירה של אנשים שעוסקים בסוגים שונים של בודהיזם, אנשי הוויפאסנה לעומת אנשי המיינדפולנס, לעומת... הדבר המאוד בולט זה הצורך של האנשים בתוך המערכת הזאת לעשות איזה, איזה עבודת גבולות מה שקוראים ב... באחד הגישות המקובלות, מי אה, אכן בתוכו והוא ראוי, הוא אמיתי, הוא אותנטי, הוא באמת עושה את התהליך כראוי, ומי לא, אה, מי באמת מתקשר ומי רק רמאים, מי באמת שמן ומי סתם אה, בוכלטריה, מי אה, אני יודעת מה עושה, בא לפסטיבל ובאמת אבל עושה את זה מהעומק ומי סתם עושה את זה רק לובש בגדים לבנים, מדליק נרות וכן הלאה, ולכן בתוך הזירה הישראלית נטבעה או נטבע המושג של רוחני לעומת רוחני. אני רואה שאנשים לא עושים לי כן כן אז כנראה שהם לא מכירים את זה כי הם רוחניים אז הם לא צריכים, אבל אה, אה, איזושהי הבחנה ככה בין הראויים זה הרוחניים האמיתיים, עבר האמיתי הוא לבין הרוחנים שהם סתם שטחיים ולא רציניים. אחד הדברים המעניינים כשהסתכלתי וקראתי חלק מהעבודות בתוך האנתולוגיה שהיא משקפת לנו דבר מאוד מרתק וזה המגוון המאוד גדול של הזירה של התחומים שיש היום בארץ והאינטנסיביות של העיסוק שהוא באופן מאוד מיוחד ישראלי. עכשיו הדבר הזה במיוחד בלט לי, אני חוזרת משנה של כיף, שנה מדהימה, שנה שאני מאחלת לכל אחד מכם בשבתון. כל מי שעד היום לא בחר בקריירה האקדמית ויש לו עוד אופציה כזאת, אני ממש ממליצה, כי האופציה הזאת של שנת שבתון, שבה אתה יכול לשבת באיזשהו מקום ולעשות מה שבא לך באופן אינטרנזי, שדרך אגב מה שבעיקר בא לך זה לעבוד, כן? אבל זה סיפור אחר. אז הייתי במקום שהוא מהרבה בחינות הרס. Ee, באלף, ארס, <laughs> <laughs> בסיס בעצם שלה, של ההתחלה של חלק גדול מזה בקליפורניה ולא רק בקליפורניה אלא באזור סן פרנסיסקו. והסתובבתי שם בכל מיני קבוצות וארגונים כאלו או אחרים כי להכיר את השדה ואולי גם מתגלה לי סוף סוף האמת שאותה אני מחפשת. Ee, והיה לי מאוד ברור ההבדל חוץ מההבדל הכללי בין ארצות הברית למשל פה למשל מישהו כמו טראמפ לא יכול לעלות לשלטון זהו אני לא אומרת כלום. <laughs> אז, <laughs> אבל זה משהו מאוד שונה בעוצמה באינטנסיביות בהשקעה במרכזיות ובחשיבות של ההשקעה בתוך התחום הזה וזה הוביל אותי לאחת המסקנות שאני מסתובבת איתה כבר הרבה זמן שחלק מאוד משמעותי מהתהליך שאנחנו רואים פה בהקשר של העיסוק ברוחניות עכשווית למיניה, כולל אלה שאינם מגדירים את עצמם רוחניים וכולל אלה שיגדירו דברים אחרים, אבל בתוך השדה והזירה הזאת עם הגבולות הלא לגמרי ברורים, זה תהליכים מאוד עמוקים ומשמעותיים של חיפוש משמעות. וחיפוש המשמעות הזה בתוך הזירה הישראלית יש לו עוד אופנים, לא כולם הולכים לכיוון הרוחני, יש אנשים שעושים את זה בדרכים אחרות ומגוונות, ואני רוצה להציג לכם עכשיו את הפריזמה הזאת, כשאני מסתכלת על העושר המאוד גדול שעולה באנטור. ובשביל זה אני צריכה גם... אז שני הרוחניות העכשווית, כמו שאמרתי, הוא רחב וגדול, בכוונה לא הכנסתי אליו שום דבר, כי לא חשוב מה הייתי אומר פנימה, היו כאלה שהיו מרגישים שהוצאתי אותה. וגם היו כאלה שהיו שם היו אומרים אבל אני לא שייך זה אפרופו מה שאמרתי קודם אז החלטתי להשאיר אותה פנוי כיוון שאני פסיכולוגית אתם יכולים לעשות השלכה לבפנים מה <מח> שאתם אני רוצה לדבר קצת על הנושא של חיפוש משמעות בחברה הישראלית ומה זה בכלל כולל מה זה מנקודת מבט פסיכולוגית כמובן קצת על המאפיינים הייחודיים של ישראל אני אגיד כאן דברים שהם obvious אבל לפעמים צריך לשים אותם לשולחן ואז הדברים נראים יותר ברורים. מה נובע מזה לפי דעתי על תהליכים של התפתחות רוחנית? כלומר, אנשים שמחפשים משמעות, אז איך הם מחפשים את המשמעות הרוחנית? אני אציג ממצאים מבעצם ארבע עבודות דוקטורט שנעשו בהנחייתי, ואני מסכמת את התובנות שלי מתוך הארבע עבודות הללו. וגם כמה מילים לאן כל זה יוביל, אולי כי אני לא נביאה, אבל אה, תשמעו. אנחנו בדור הזה שהכל אפשרי נכון ומחשבה בוראת מציאות אז אולי אם נחשוב שזה מה שיקרה אז גם יקרה אז ככה רק שתראו אם מישהו יתלבט איך נראה חיפוש משמעות בזירה הישראלית יש כל מיני וריאציות מצאתי המון תמונות יש עוד גם אלה אני יכולה לחזור לתמונות הקודמות אבל בגדול יש המון וריאציות גם בלבד גם בקבוצה גם בחברותה גם נשים גם גברים גם בדברים שבצד אחד נראים פריצות גם בדברים שמצד שני נראים ביזאריים מה יושבים חבר'ה עם אדיטציה לא ברור איזה אבל אוקיי אז כשאנחנו מדברים על משמעות או חיפוש משמעות, בדרך כלל בתוך הספרות הפסיכולוגית נהוג לדבר על שלושה או ארבעה מרכיבים מרכזיים. מרכיב אחד זה התחושה ש שהעולם הוא מובן, ש שאני מבין מה קורה בעולם, שיש לי איזו פסיסה קוהרנטית של מה שקורה בו. אנשים שחרב עליהם עולמם לפעמים, מכל מיני סיבות, נגיד דן קשה או משהו כזה. הרבה פעמים זה מה שנחרב, כאילו הם, הם כבר לא מבינים את העולם, הם לא מבינים מה ההיגיון שלו, הם לא מבינים איך דבר כזה קורה, איך זה יכול להיות, כמובן שלא נדע אנשים שעברו את השואה ו ו ולא מבינים איך העולם הזה, אז תחושת הקוהרנטיות, תחושת המובנות של העולם, ה-understanding, שאני מבין מה קורה פה בעולם, היא תחושה מאוד מרכזית שנותנת משמעות, לא במקרה, אני כבר רומזת, קצת קשה להסתכל על מה שקורה במדינת ישראל ולחשוב שאנחנו מבינים מה קורה למרות שיש לנו המון פרשנים ואולי בגלל זה יש לנו המון פרשנים. האלמנט השני הוא איזושהי תחושה של מטרה אבל לא מטרה במובן שהמטרה שלי זה להגיע בזמן לפה שהצלחתי אלא מטרת על הרבה יותר רחבה באנגלית קוראים לזה purpose תכלית בעצם מטר שמגדיר את התכלית לחיים בשביל מה אני בעצם חי למה בכלל שווה לחיות רוב האנשים לא עוסקים בזה, הם פשוט חיים, אבל באיזשהו שלב בחיים שלהם יש להם איזושהי אמירה מהסוג הזה, בין אם בגיל ההתבגרות, בין אם את משבר כזה או אחר, ועל פי רוב יש איזושהי תוכנית על שלפעמים אנשים לא אומרים אותה לעצמם באיזשהו אופן מאוד מפורש, אבל היא קיימת לחלק גדול מאוד מהאנשים. המרכיב השלישי זה מה שבאנגלית קוראים מטרים. מה שאתה עושה הוא בעל משמעות, הוא בעל ערך. What I do is matters. יש לו uh, השפעה, יש לו uh, איכות מסוימת. אם אני אהיה ואם אני לא אהיה זה משנה. אם אני uh, פתאום איעלם מהעולם אז זה ישנה או זה משנה. יש לי איזה משהו ייחודי שאני מביא איתי לכאן. I matter. והדבר האחרון זה שמה שאני עושה לא רק matters, כאילו משנה, אלא הוא גם בעל ערך. יש לו איזה טוב או טוב מוסרי כזה או אחר או ערכי כזה או אחר ולכן אני גם מבין את העולם גם יש לי אישי מטרה בחיים האלה אני לא סתם נע ונד בהם או נסחף בהם אני מרגיש שאני מיוחד בעל ערך ושמה שאני עושה הוא מיוחד ובעל ערך כל, כל אחד מהאלמנטים האלה עובדים ביחד הם, הם לא כל אחד לחוץ ואדם שמשהו מהדברים האלה נפגע בו, או לא קיים בו, או כמו שאמרתי קורה משהו ו ו ושובר חלק מהדברים הללו, מחפש משמעות. עכשיו, מה שאנחנו רואים ב במערכת הישראלית, שהיא מערכת מאוד סוערת או סואנת, זה מה שאמרתי התובנות שלי מה... לפחות מהשוואה לקליפורניה, אולי מקומות אחרים הם סוערים כמו אצלנו, אבל אצלנו כמו כל דבר, כשאנחנו משקיעים במשהו, יש מעורבות גדולה מאוד, יש סערה מאוד גדולה, אנשים מאוד משוכנעים, אנשים מאוד רוצים להשקיע בזה, אלה נושאים שמאוד סוערים, כולל התנודה המאוד סוערת בין תחום אחד לתחום אחר, השילוב של כל מיני דברים, יש כאן איזו סצנה תוססת. מאוד מעניינת בהקשר הזה, אני בדרך כלל אומרת בהקשר הזה בהשוואה לסטודנטים אחרים, הסטודנטים האחרים, נגיד אני באה ללמד בקנדה, הסטודנטים קוראים את החומר, לא תמיד יש להם דעה עליו, אבל הם קוראים, אתה נותן שני פרקים לקרוא, נכון שזה באנגלית שפתיים שלהם, אבל בכל זאת קוראים. פה אני לא נותנת שני פרקים, אני נותנת מאמר של שמונה עמודים בעברית, הסטודנטים לא קוראים, אבל יש להם דעות נחרצות עליו, אז הנחרצות הזאת, היא, כל מי שלימד סטודנטים זה לא לא, לא צריכים, יש להם דעות מאוד ברורות בנושא, לא מפריע להם להשתתף בשיעור שהם לא קוראים בכלל את החומר. ולא, ואני מכבדת את זה, חלקית, כי, כי אני, אני מעדיפה את זה מדגים שותקים, שאני ככה באה לוונקובר, מאוד מנומסים, מלא מלוכסנים, שמה באוניברסיטאות, והם מאוד מנומסים, הם קראו הכל. הם יודעים לענות לי אם אני שואלת, בהצבעה תמיד. Uh, ו, uh, אבל uh, איפה, ה, כאילו, איפה הליבידו? אז בארץ יש הרבה ליבידו, ומה uh, שאני רוצה לומר שזה לא מקרה. וזה לא מקרה כי יש בארץ מספר מרכיבים יחד. אנחנו יודעים ממחקר פסיכולוגי על מה מוביל אנשים לחיפוש משמעות, באופן יותר אינטנסיבי. שמשולבים בארץ בצורה מאוד חזקה, וחוץ מזה כנראה האופי היהודי, אבל זה סיפור אחר. מהם המרכיבים התרבותיים הללו? אני אמנה אותם. בגדול, היה קשה לי לנסח את זה בעברית, אז העתקתי לי ממצגת שהיא באנגלית. אלמנט אחד הוא אלמנט כאילו מאוד ברור, שאני מרצה במקומות מחוץ לישראל, לא צריכים להסביר אותו פה, לא צריך להסביר אותו. בארץ ישראל המוות האופציה של המוות, האופציה של הכיליון, האופציה ש... שהקיום שלנו יסתיים, אופציה מאוד מצויה ובולטת וישנה גם בלגאסי שלנו, בהיסטוריה שלנו כעם וגם בקיום היומיומי שלנו היום. <coughs> יש מחקר מאוד מעניין ומאוד עצוב מבחינה מסוימת שמראה שאחד הדברים הראשונים שעולים בראש של אמהות שנולד להם בן, זה, ו... שהוא רק לא ימות בצבא. אני מדברת על יהודים כרגע, אוקיי? אנחנו, אנחנו מקבלים סדר גודל של קרוב ל-85% מהאימהות, שאומרות שזה אחד הדברים הראשונים שהם חשבו כשהם ידעו שהולך להיוולד להם בן. פעם זה היה כשהתינוק נולד, היום זה בגיל שלושה חודשים בבטן, או ארבעה חודשים, או משהו כזה בהיריון. אני אומרת את זה כי זה מין אמת שלא אומרים אותה, כי אולי אם נחשוב על זה באופן מודע יותר מדי אז יהיה לנו לא טוב, נפשית, אבל, אבל זה מצוי לנו כל הזמן האופציה הזאת, והאופציה הזאת מזמנת שאלות של חיים ומוות, שאלות של משמעות, שאלות אז בשביל מה בעצם לחיות, אם זה מה שקורה פה, <חיות> לחיות כאן. יש לחיות פה בתוך המסגרת הספציפית הזאת התרבותית והחברתית. יש כאן הרבה בחירות שאנחנו עושים בהקשר הזה והרבה עיסוק בנושאים שבמקומות אחרים בעולם הנושא של מוות, הנושא של איום, הנושא של סכנה, הוא ישנו בטלוויזיה, אבל הוא לא נוכח באותה עוצמה כפי שהוא נוכח בחברה הישראלית. אני, ואני לא רוצה להמעיט בערך ובמשמעות לטוב ולרע. אבל גם יש דברים טובים, למשל חיפוש משמעותי, שהולכים ביחד עם האלמנט הזה. האלמנט השני הוא, אז זה ככה רק להראות, אנחנו מסתכלים על הדברים האלה באופן מאוד מובן. אחד הדברים שאני שומעת כמעט תמיד מאורחים מחו"ל שעוד לא היו פעם, שמגיעים פעם ראשונה לארץ, וואו, wow, so many soldiers, you have so many soldiers around. ואני, עד שלא אמרו לי את זה, אני לא, כאילו ברור מה זאת אומרת, זה... כל הקוהורטה מ-18 עד 21 של יהודים, זה הם מסתובבים ברחובות, ודאי, ודאי. אז זה אלמנט אחד. האלמנט השני הוא שיש לנו בעיות מאוד מרכזיות שקשורות לזהות. מי אנחנו, מה אנחנו, יהודים. לא יהודים, אנחנו יהודים אבל בעצם אנחנו לא שומרים על היהדות, אנחנו לא מאמינים באלוהים, אנחנו לא היהודים המסורתיים, אז מה אנחנו כן? אנחנו יהודית אבל גם דמוקרטית, אז איזה מין גם יהיה דמוקרטית וגם יהודית אנחנו, כן, כמדינה? אנחנו בעצם ממוצא אתני מסוים, אז אנחנו מזרחים ישראלים יהודים והם מאוד שונים מהשבט האחר, הביזארי, הלבן, שצריך להתנצל על קיומו ועל כל ההישגים שהוא השיג עד כה, השבט האשכנזי כמובן, וכן הלאה. זאת אומרת, שאלות של זהות, הן שאלות מאוד מרכזיות בחברה הישראלית, הן חלק מאוד מרכזי מקיומנו כל הזמן, ביתר שאת, בוודאי ב-20-15 שנים האחרונות, שבהם התחדד עוד יותר השאלה, בעצם ההגמוניה של נרטיב מרכזי אחד או שניים התפרקה ויש לנו היום עשרות נרטיבים כאלה, אני, אני ניסיתי איזושהי תקופה להיות מוצא אחר, זה לא כל כך הצליח לי, אבל יש דברים שאתה כן יכול לשחק איתם או לעבור מקומות והאישו הזה הוא אישו מאוד מרכזי, תחשבו על זה חלק מהעבודה שלי בכיף בהנאה הזאת היה לקרוא מאמרים של אחרים ועוד להגיד מה דעתי עליהם כאילו ממש הדברים שאני מאוד אוהבת מה? בדיוק יש לי דעה גם בלי לקרוא אבל לי יש עוד שריטה אני גם סקרנית אז מעניין אותי מה הם אמרו אבל כן זה נכון ו... מה שכשאני קוראת את הדבר הזה, אז אני קוראת, בארצות הברית הם מאוד עסוקים בכל הנושא של אימיגרנטס, חלקם חוקיים, חלקם לא חוקיים, ואז הייתה להם בעיה, אז מה, איך הם מגדירים אימיגרנט? איך הם מגדירים מהגר או מהגרת או מהגרים? אז, אז הם, הם פתרו את זה, יש להם ככה את ה... כאילו, דור ראשון של זה, זאת אומרת, הבן אדם עצמו נולד בחו"ל וזה, דור שני, כלומר הוא נולד לדור ראשון, דור שלישי כלומר הוא נולד לדור רביעי פלוס, זה כל השאר. אז היום כולם מהגרים רק תלוי ממתי, מלפני 200 שנה מלפני 150 שנה וכן הלאה. וכשאני באה ו... ואומרת שם אבל אתם יודעים שאנחנו מדינת מהגרים הם אומרים כן גם אצלנו, היא אומרת כן אבל אצלנו זה הכל אחד ושתיים כמעט, דור אחד ושתיים. וקצת יש עכשיו שלוש. אבל הרוב המכריע של, של זאת אומרת, האלמנט של מדינת מהגרים במובן הזה של, של שאלה היא, אוקיי. הדבר השלישי הוא שקשור לנושא של הזהות, אבל הוא מעבר לזה, שיש כמה נושאים מרכזיים שהם בליבת ההגדרה העצמית של אנשים, שאין ברירה למישהו בארץ אלא להגדיר את עצמו. הוא כמעט לא יכול שלא להתחייב, אז אני דתי או חילוני? אני ימני או שמאלי? מרכז, כן, אבל איזה מרכז? אתה מצביע לזה או מצביע לזה? אה, אתה מהמרכז המתחלף הזה שכל פעם מצביע בעד המפלגות שכל פעם נעלמות? כאילו, מאיזה אתה? זאת אומרת, יש איזושהי דרישה חברתית, משפטית, להגדיר את עצמך ולזהות את עצמך, וזה דורש ממך שתהיה לך דעה בנושא. אז בעד מה אתה? אתה בעד מדינה סוציאליסטית או קפיטליסטית, שבחלק גדול מאוד ממקומות העולם רוב החבר'ה הצעירים בוודאי לא עסוקים בזה, לא, זה לא נושא שקשור להגדרת הזהות שלהם או הגדרת תפיסת העולם שלהם. כל אלה מוליכים לתהליך מאוד אינטנסיבי של חיפוש משמעות בישראל. אני לא אומרת שכל אחד מחפש משמעות, רוב האנשים מסתובבים עם איזושהי תחושה כזאת או אחרת של משמעות בחיים, אתה גם לא כל רגע מחפש, once מצאת משהו, אתה בדרך כלל שם את זה על טייס אוטומטי ועכשיו ממשיך לאור העקרונות הללו להתנהל בחיים שלך, אבל עדיין יש משהו בנסיבות שלנו שמזמין הרבה פעמים לקרוא מחדש את השאלה במה אני באמת מאמין, מה באמת אני חושב, מה הדעות שלי. וכשאני מסתכלת על התהליכים האלה של חיפוש משמעות בתוך הזירה של הרוחניות העכשווית, נקודת המבט שלי, מה שאני הצלחתי לזהות, היה שאפשר להתייחס לשלושה ממדים מרכזיים שבהם אנשים עושים תהליכים כאלה של חיפוש משמעות. שלושה ממדים מרכזיים וגישות שונות, מדגישות <coughs> על ממד אחד או שניים או שלושה, כלומר יש הדגשות שונות של הממדים, מה שאני מציגה זה מודל יוריסטי בלבד. כמובן שהמציאות הרבה יותר מורכבת, כמובן שיש עוד ממדים. לי זה עזר להבין, ופתר לי הרבה שאלות שקשורות לזה איך א' בכלל לא מדבר עם ג', למרות שזה אומר שהוא רוחני וזה אומר שהוא רוחני. אז מה בכל זאת מחבר ביניהם? זה מבוסס בעיקר על עבודת הדוקטורט של דוקטור סופי ברזילאי ודוקטור פנינית רוסו נצר, אבל גם של עוד דוקטורנטים. מה עם שלושת ה... בהקשר של חיפוש משמעות. אחד, קראתי לו up and beyond, למעלה ומעבר. וזה שאלות שעוסקות בתפיסת הנשגב, האלוהות, האחר, הטרנסדנטי, מה יש שם, מה קורה אחרי המוות, האם יש אלוהות כזאת או אחרת, ואם כן, מה היא, מה היחס והקשר שלי אליה, או אליו, או אליהם. Um, והאם זה נושא בכלל שחשוב לי לדעת ולהכיר בחיים? אז זה נושא אחד שאנשים בתחום הזה עוסקים, ויש כאלה שלא מתייחסים לזה. למשל, אנשים בתוך הבודהיזם, חלק מרכזי מהמסר זה, אל תשאל על הדברים האלה בכלל, חיה בהווה. סוג אחר של אנשים בתוך התהליך של חיפוש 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 הם מנסים להבין יותר את עצמם, מנסים לנקות את עצמם, מנסים לדייק את עצמם, מנסים למרכז את עצמם, לבהות את העצמי האותנטי שלהם, לנקות אותו מהשפעות זרות ולהקשיב טוב פנימה מה באמת הם מרגישים בגוף, בנפש, ברוח, אם הם משתמשים במונחים האלה או לא משתמשים במונחים האלה. העבודה הפנימית העצמית הזאת מאוד דומה לעבודה פסיכולוגית, אבל היא שונה. כי יש לה מונחים אחרים והתייחסות אחרת. החיפוש אחר האותנטיות למשל, הוא מאוד מאפיין אותה. הרעיון שאתה בעצם מנקה השפעות סביבתיות, יותר מאשר לומד להסתדר איתם, ועוד כל מיני, אני לא אכנס לזה כרגע. והשלישי, זה אנשים שמשקיעים במישור של ההתנהלות היומיומית, הצידה sideways, interconnected, כלומר החיבור שלי לכלל. אנשים שעוסקים ב כאילו בסביבה והתרומה לסביבה וכן הלאה, אנשים שעוסקים בגמילות חסדים, אנשים שעוסקים בקשר עם הקימונה <תרומה> שלהם והתרומה לקהילה ורואים בזה ביטוי של הרוחניות שלהם ושל המשמעות שלהם באופן שמבטא את הקדושה. האופן ה... בעצם אם אנחנו מסתכלים על, על עבודה פנימה, זה אחת הדוגמאות ש... מהדוקטורט של פנינית רוסונצר זה שבעצם יש שלושה רכיבים אחד עמוק בפנים אחד למעלה ומעבר ואלה מוליכים לתחושה של חיבור ואחריות אני רוצה, כמה זמן עוד יש לי? אוקיי okay. אני רוצה להביא לכם כמה דוגמאות למה אנשים אומרים על העבודה למעלה ומעבר up and beyond זה עבודה של לראות דברים מפרספקטיבה אחרת, לא ממקום של אני, אני, שלי, שלי, אלא ממקום כזה יותר גבוה, ממקום אחר, אחר לגמרי. דרכו, אתה מבין שיש לך קיום בממד אחר, שהוא לא הקיום שהחושים שלך יכולים לתת לך אינפורמציה עליו, זה לא ממד שהאינטלקט שלך יכול להבין אותו, זה איזשהו ממד קיומי שאתה יכול לחוות אותו. וזה מה שנותן למשמעות. זה להרחיב מישהו אחר, ירון, זה להרחיב את המודעות לראייה הזאת מגבוה. בצד הזה הקומקום מאוד יפה, בצד הזה הקומקום מאוד מכוער, כי פעם אתה פה ופעם אתה שם. אבל לראות את זה מלמעלה זה להבין שיש איזושהי שלמות בכל הדברים, גם ברע וגם בטוב. זה לראות את המציאות של כל רגע ולא להגיב באוטומטיות כלפי כל דבר שאתה רגיל להגיב, ובעיקר באמת להיות נוכח בכל רגע. זה כל הזמן עבודה עבודה, להבין ולקבל שדברים קורים, כמו שהשמש מירה על כולם בלי לשאול אם מישהו רע או טוב. בעיניו האופציה של לעלות למעלה. <coughs> העבודה עמוק בפנים. בהתפתחות הרוחנית האמיתית הבן אדם כל הזמן מקלף שכבות לא נעימות אצלו. מגלה דברים לא נעימים על עצמו. יש קשיים ויש אתגרים וזו העבודה. זו עבודה של הפניית המבט פנימה. לאט לאט להרחיב את מרחב היקום, לצאת מאזורי הנכות ולהכיר. היכרות עם רגשות שהיו מאיימים, שהיו מרחיקים אותי מעצמי, שהיו גורמים לי לנטוש את עצמי ולהיאבק עם עצמי, לפגוש את התוקפנות שלי, את הכעס שלי, את רגשות האשמה, לפגוש את החולשה, לפגוש את החלקים של הרצון שלי למות, זה ממש תהליך של ניקוי פנימי, בקיצור צריך להמליץ את זה לכל הפוליטיקאים שלנו. העבודה הזאת בשבילי כרוכה בממש לקלף את הקליפות שיש לך על הלב, שאתה בונה מילדותך כדי להגן על עצמך, שימו לב כמה שזה דומה, לפחות מנקודת מבטי לתהליכים פסיכולוגיים של מנגנוני הגנה, וכשאתה פותח ואתה נותן ללב שלך להוציא אותך החוצה, זה כבר לא דווקא פסיכולוגי Uh, ולא המיינד שלך, רק כשאתה מוציא את הקליפות הדברים מחלחלים פנימה ויכול להיוולד לב חדש. אתה יכול להתקרב לעצמי האמיתי שלך, זה לא בועז מפה וגם הגיל לא מדויק. <laughs> <laughs> אבל יש כאלה שעבורם זה חיבור ואחריות. כן, ה-sideways interconnected, זה מה שעבורם. במובן מסוים זה מסע מאוד אנוכי, זה אחד ההאשמות כלפי אנשים בתוך התחום. עד שאתה מגיע למסע כלשהי, לנקודה כלשהי במסע זה מסע מאוד אנוכי, מאחר ואתה עושה זאת עבור עצמך. באיזשהו שלב אתה מבין שזה הכי הכי אוהב כלפי כולם. כי ברגע שאתה באמת תגיע למקום כזה שלם, רק ככה אתה באמת יכול לשרת ולעזור לאנשים אחרים ולהיות טוב באמת כלפי אנשים אחרים אחרי שאתה באמת עזרת לעצמך המגדלור המטאפורי שלי, שימו לב איזה שפה נחמדה, הוא להשפיע על אחרים, לעשות טוב בעולם, להיות טוב, לתת. אלה הם הדברים שנותנים משמעות לחיים שלי. אני רוצה לעזור לאחרים לראות, לגלות את המקום הרוחני הזה שגיליתי. אני חושב שזו חובתו של כל מי שעוסק בהתפתחות רוחנית. אז רוחני או רוחני? מה שאני יכולה לומר לכם הוא כזה, אני הרבה פעמים שאני אה, אומרת שאני עוסקת בחקר רוחניות והתפתחות רוחנית, מסתכלים עליי ככה, זה אקדמיה זה, אה, וגם אה, אה, כאילו זה אבל אה, פרופו כזה, זה שטויות, זה כאילו כל מיני, כאילו שמנים ומתקשרות כאילו, מה, אה, אוקיי. ומכאן בין השאר המונח רוחני, <coughs> זה, לא, זה, זה לא מישהו רציני, זה אנשים שהם שרלטנים, זה אנשים שהם מחפשים את הדרך הקלה, זה אנשים שמחפשים להתמסטל אולי על סמים, לשבת עם בגדים לבנים, לשים מסביב נרות ולעשות אום אום ועוד כל מיני דברים כאלה. <coughs> והמעניין הוא שלא פגשתי כאלה. <coughs> גם אלה שהם כאילו כאלה לא מתארים את מה שהם עוברים ככה. והניסיון לפחות הפסיכולוגי שלי, שוב אני יכולה לשפוט ולהגיד לא זה ממש עושה עבודה רצינית מתרגל כל יום שעתיים וזה לא עושה עבודה רצינית כי הוא רק מדבר על זה. <coughs> אבל אם אני, אם אני מסתכלת על זה מנקודת מבט החיפוש אחר משמעות והחיפוש אחר תשובות לשאלות קיומיות של זהות, של קצת עולם, של מטרינג שאני שווה ועושה דברים בעולם של הבנה מה יש בעולם מה החיים מה בכלל אם יש לי מטרה בחיים בשביל מה לחיות החיפוש הזה הוא נראה בעיניי כנה ואותנטי בין אם הדרך שלו היא דרך הייתי אומרת קניות של דברים כמו ב כן ה-commercialization מה שיש כמה עסקים <coughs> שעוסקים בזה בין אם הדרך היא לקחת את המלבוש של כל מיני דברים ולהתחיל איתו, איך לומר להניח תפילין בלי שאתה עוד מאמין, ובין אם היא עבודה הרבה יותר עמוקה שלוקחת אולי הרבה יותר מהאנרגיה ומהשעות שיש לאנשים, בעיניי ברגע שמישהו הולך עם איזושהי שאלה של משמעות, הוא מחפש את דרכו, בין אם הוא כרגע מחפש רק בפינה על יד הבית, בין אם הוא הולך למדבר ויושב שם ארבעים שנה. כך או כך הוא מחפש, והחיפוש הזה בעיניי הוא אוטי, הוא אמיתי, דבר שאני מכבדת אותו באופן מאוד משמעותי. אני רוצה להציע לכם לשאול כל אחד את עצמו, איפה הוא או היא בתהליך של החיפוש? איפה אתם, כל אחד מכם נמצא בהקשר של החשיבה על איזה סוג רוחניות אתם עושים? up and beyond, big within, sideways interconnected או שילוב בין כל השלושה בשלבים שונים של החיים שלכם ואין כמו הטבע לאפשר לאנשים קשר ומגע עם עצמם ועם השאלות המרכזיות הללו. ובחזרה לשדה, זאת ההזדמנות שלכם לשים עכשיו בשדה הזה את הדבר שהוא הכי מבחינתכם הדימוי הוויזואלי. תופס בצורה הטובה ביותר מבחינתכם את הדרך האישית שלכם בין אם אתם בתוך השדה ובין אם אתם סתם סקרנים על השדה. אהבה ובתודה לכל שותפיי לדרך ולכל חבריי בדרך ביקום הזה, בעולמות מקבילים. תודה רבה.